עדיין לא ברור מה הוביל למותם של ילנה צ'ודונובסקי בת ה-73 ובנה סרג' קורסקי בן ה-51 שנמצאו הבוקר כשהם ללא רוח חיים וכשגופותיהם במצב ריקבון בביתם בשכונת נווה שאנן בחיפה. רוב הזמן בבית שקטים לא ראו אותם, לא יצאו. אני יודעת שהיה לה סוג של עוזרת או מנקה שבאה פעם בשבוע. את מבינה מה קרה? ממש עכשיו שאני באה לכיוון הבית שאני מדברת איתך. וזהו, ונודע לי דרך הפייסבוק, ראיתי פחות או יותר שדיווחו על זה. השניים טופלו על ידי שירותי הרווחה של עיריית חיפה. הבוקר הגיע לביתם עובדת סוציאלית ומשלא היה מענה נפרצה הדלת, ואז נתגלה המחזה הנורא. בסוף השבוע שעבר הגיעו מטפלים סיעודיים למקום. גם אז לא הייתה תשובה, אבל המטפלים עזבו. ייתכן שכבר בשלב הזה ילנה וסרג' לא היו בחיים. כבר שנה אפילו יותר היא לא יצאה מבית בכלל. הם כל הזמן הזמינו פיצה, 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 משלוח. היה שקט, לא שמענו, לא ראינו, כלום, בשקט הם. גופותיהם של השניים עברו הערב בדיקה על ידי רופא משפטי כדי לשלול חשד לפלילים ולקבוע את מועד המוות. האפשרות שנבדקת היא שהאם ילנה היא זו שנפטרה ראשונה. לאחר מכן בנה סרג' שעבר בשנה האחרונה אירוע מוחי ונותר מבלי שאף אחד יטפל בו, נפטר אף הוא. Эти люди были очень замкнуты, они не были социальные. Они все время были в закрытом пространстве. Я ее пару раз видела, выносила мешки с мусором. Больше ничего. על פי נתוני זקה, מתחילת השנה נרשמו 148 אירועים שבהם נמצאו גופות במצב ריקבון בתוך בתים פרטיים, כאשר חלפו ימים ולעיתים אפילו שבועות, עד שמישהו הבחין ודיווח על כך.